בדרך לברסוב, נעבור דרך פוריאנה, זה מקום של סקי, אבל בדרך רואים טירת רישנו, נהיה על פסגה של אחד הגבעות באזור. של הטטרים ב-1200. הפלישה, הטילה הייתה מול, עמדה מול פלישות הטטרים ב... ב-116 היו פה גם שבויים טורקים ששחררו אותם לפי התנאים אחרי שימצאו מים בתוך באר והם חפרו במשך 17 שנה לגובה של 142 מטר שזה הגובה של ההר שזה חתיכת סלע עד האקוויפר היום זה... נתרשם מהנופלטיים אז ובאה מורה חדשה והחליטה ללמד דמיון מודרני ואז הראשון ואנה נהנים מהאוויר הערים עם מין חיקוי לכנסיות העת שראינו באזור מי הכי יפה כאן מצד ימין כל זה לא בתים פה אוקיי, מצד ממול זאת גבעת טימפה, טימפה. אחרי הירידה מפוריאנה ברשוב, אזור של סקי, במורדה הכביש לכיוון, ברשוב. מראה מדהים של העיר ברשוב שמשתרעת מתחת להרים. למעלה איפה שאנטנה יש גם שלט שאתמול ראינו אותו מבריק עם השם ברשוב יוסי, לא אמרת שהגבעה הזאת היא באמצע של ברשוב? לא, אמרתי שהיא מאחורי ברשוב, זה ברשוב, לברשותיה. מחר נעלה ברחפל הזה. הרחפל מביא אותנו עד האנטנה. האורתודוקסים באותה תקופה והתייחסו להם רע בגלל שהם אורתודוקסים. אוקיי, אנחנו נרד כאן. היה לומד עוד נשמע בטוב. פסל במרכז העיר, אחד הכיכרות, שזה כיכר האיחוד. זו כנסיית סנט ניקולס, הראשונה שנבנתה ברומניה. יפה. שער העיר עתיקה, בואו אנחנו ניכנס עכשיו, רגלי, האוטובוסים לא יכולים להיכנס כאן, אז ניכנס רגלי לבקר אצלה. אצלה בצריחונים זה השער אוריגינלי שנותר בתוואי החומה, מהמאה ה-13-14. השער הזה נבנה במאה ה-19. משפצים את פני העיר, פה בונים סוללים כבישים בתוך העיר העתיקה. חזית של בית כנסת בברשוב נבנה ב-1901. כן, זה בית התמ...
בניין של הקהילה היהודית. בואי יותר קרוב, טובה. המרכז הזה כאן, כל... פישוטים של הסוכה זה כל מיני ירקות ופירות שתלו אותם מהגג. הפתניים החרובים שהילדים. כמובן גם בצלים. חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים. נבנה בכנסת אורתודוקסי כאן בברשוב, באותו סגנון ואותו גודל, רק שלצערנו, כשהייתה רעידת אדמה ברומניה ב-1977, זה השבע נקודה שבע. שעון מיוחד בכנסייה השחורה, זה אחד הצריכים שלי. הייתה כנסייה, מה שהוא יכול היה לשנות, שינה. והוא גם פיתח מערכת חינוך שאנחנו רואים סביבנו. כנסייה קתולית, כנסייה לותרנית, הרבה יותר פשוטה. השם של הכנסייה השחורה זה בעקבות... עכשיו יעשו פיגומים כדי לסתום את החור. שריפה גדולה שצריכה לשרוף כל מה שהיה בפנים. כיום אין זכר לשחור, רק שגמרו לנקות אותם לפני שנתיים. בנות שנמצאות פה בהפסקה של בית ספר, יש מלא ילדים פה בסביבה, אנחנו מוקפים בתי ספר וספריות, זו ספרייה ופה בית ספר, זאת בית ספר. פה תלמידים בהפסקה. תלתנים שם משחקים כמו ילדים בכל העולם. זה הכניסה לכנסייה. בכנסייה הזאת, כמו שהסברנו בחוץ, היא כנסייה לותרנית. היא לא כנסייה לא אורתודוקסית, לא קתולית, אלא לותרנית, קרי, מי שמתפלל בה, זה העתיד. אוקיי, בואו רגע... תמיד רחוב הרבה יותר עומד. בשעות האלה, אתמול בערב היה ריק, חוץ מאיתנו לא היה אף אחד. עם כל פינה, מלא אנשים, הרבה נוער. זה רחוב צדדי, וכאן עמיד רחוב עם בתים מאוד מאוד מצועצעים, צבעונים לאללה. כל מיני צבעים סובים אותם, מנסים לחדש אותם. Vamos.
הגענו למרתף של המקום, וקודם כל נושא קידוש לשבת. מרתף שלם של קובות ענקיות. עומר שוש, רובן. וכל הקבוצה מתאחרת פה בקברנה. עכשיו נתחיל טקס ארבעת הכוסיות. קבוצה מכל מיני היינות. קיימו מכף קודש זכר ליציאת מצרים. קיוונו ואחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון נלחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. חיים. Game.
ועוד כמה קבוצות של ישראלים ועד כמה שסיפרו לנו יהיו ריקודים עממים פה על הרחבה באמצע באולם ארוך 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 Thank you.
אזור חדש של העיר ברשוב. רק ההר עושה פה את ההבדל בין ערים אחרות של פלטה, ופה זה קומה. מסביב יש ערים. בעיקר שבפארק הזה מול הבתים החדשים יש פה כיכר יצחק רבין, שאיזה פלסטינאי הוריד אותו בזמן מלחמת לבנון. אבל תראו, אין כתובות נאצה, יש איזה מחוק, היו כבר. לא היו, אבל רק הוריד פסל. המשך לפסל של רבין, הצצה לפארק חדש שבמרכזו בנו את הפסל הזה. יש גם פה ספסלים יפים, ויש מזרקה, ויש גם מקום עם משחקים לילדים בפינה אחרת. הסיפור המעניין לגבי הפסל זה שמי שהמליץ וביצע את הקמתו זה מישהו שהתחרה על נשיאות רומניה, וזה היה נמצא בקצה הימני אנטישמי מובהק, ולא בכל זאת הוא אהב את רבין על פעולו לדברי השלום ומעשי השלום שהוא ביצע. כאן מתחיל חומת העיר ברשוב, מגדלי השירה שחזרו אותה מאוד יפה, משוגזרים כמובן, סיימו כמעט אותה, נכנסו 60 קילומטר. אנחנו נראה מתי נעשה, אולי נעשה שם קודם הפסקה, פה בשיפוצים. זה אוריגינלי הקטע הזה? זה תוואי החומה אוריגינלית, הם רק משפצים. רואים כאן חלקים. עולים לרחבל, אבל משמאלנו יש פינה נחמדה ליד עצים, כמובן גם מלא שלכת, אבל אנחנו נעלה רגלית בעלייה הירידה הזו. זה עוד קטע מהחומה שנבנתה
1114, ואחרי שיפוצים היא נראית מאוד מאוד יפה את הדשאים. אחד יורדת, קוקה קולה נאמבר 1 בשבילנו. התחלנו לטפס. כמעט לסוף איתנו. בדרך לתצפית אומרים שהכי יפה במקום, מראה מהיער מתוך הוואד ראשו מקצה לקצה. שבתוך ואדי ענק מוקפת קרים. כעת רואים את הכיכר איפה שהיינו אתמול בערב באחד המסעדות. Do you know how many communist prisoners we had? Thousands and million people, even the family, they don't know where they are buried. And then they died. If they die on transport, 19% they died. 90% they died in the prison. They built one in each place. The shelet שרואים מלמטה זה אותיות B-R A S O V Brasov. כאן לבית כנסת. הנה זה כאן. זה? כן, עולה למעלה, לבית הלבן, עולה יורד, מגיע עד השביל. לא, טויאנה לא רואים. שם שם. כאן הכנסייה השחורה. איפה שהייתה? כאן המלון. טרסה טמפה. גובה 960 מטר. נבנתה ב-2003. השלט השלט הזה הוא בדיוק בן חודש. קודם היה שלט מאוד מאוד קטן ואנחנו צריכים לראות את זה מואר. איך שמה? LPSP? לא, לא, גרה משפחה ויש לה ארבעה חמישה חדרים. ילדים מקסימים, דודי. צימרים, כן. כל האזור הוא צימרים. אתה מצלם למעלה, אתה רואה קצת למטה. כאילו יש מבנים יפים. סרגי פוליצ'וק. הכביש כאן עבר שדרוג רציני, כי זה הכביש הראשי של רומניה. זה ה-DNR, זה הכביש בוקרשט ברשוב. פופולרית על הרומנים, אבל גם הבאות הן אותו דבר. נחל הפרקובה, הפרקובה לרגלי ההר בשלכת. התשובה היא לא יודעת מה הוא איזה, אף אחד. לרגליים שלך. אני לוקח הכל ישראל חזרה. נופל גם לסקי שנקרא בוסטני בצד אחד מהר, מצד שני ממולנו, סוכים למטפסי ערים. סוכים ממש חדים למטפסי ערים. And they use for wood. Christmas tree wood to produce the paper even in our day.
היא התחילה משהו שנקרא מבוא להתפתחות האזור. אז ראשית למעלה יש סיני לעלות, היית ברחבל הזה, ברחבל של של ברשור ביוב, ויש צורך כמו איזה רמון מהבדות קטן שכזאת. היום הפכו את זה כמובן למלון, אבל זאת העורבה. לא נגמר, לא נגמר, 40-50 מטר לפי המעריכים שלנו. גם יפני בית מלון. זה כניסה למוזיאום, לארמון. פלש זה הראשון מסוגו באירופה שהיו לו מים זורמים וגם חשמל מתחנה הידרואלקטרית מנחל שזורם פה בתוך התחום של הארמון. מתחתנו זורם הנחל שהוא מתרחב, מתרחב ועושה בירידה תלולה, עושה תחנה הידרואלקטרית שמספק חשמל לארמון. זה מגדל הארמון מקרוב, אנחנו תכף ניכנס אליו ואסור לנו לצלם בפנים. אז מבחוץ אפשר לצלם כמה שרוצים. תותחים, המון מבקרים, פסלים. חצר הכניסה גן ארמון, איפה שמלכה, יש גם שומר שם, יש דירה עם כל מיני פסלים. גן מאוד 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 רחב ידיים, תמונה אחרת מארמון, מהקצה השני שלו. מלון פינטורסקי. אנחנו בחצר הקדמי של עיריית סיניה, פרימריה סיניה. בחזית של העירייה כתוב למעלה לא לתת שוחד ולא, יש פה מבצע נגד שוחד, נכון אילה? כן, כן. מה את מסתתרת? אין לי כסף לשוחד. יום של חתונות. Давай, пойдём на реванш, давай, пойдём.
שוק מקורה, עיר קטנה, שוק קטן, ירקות, שם קצת בגדים. זה כניסה למונסטריום בסיניה, ואז זה כומר שביקר בסנטה קטרינה, התלהב מהמקום והחליט לקרוא לעיירה הזו סיניה. עוד אחד מהמנזרים המצוירים. תראי שפה זה המנזר, כי כל מה שרואים פה זה נשים. דלת של המנזר שרואים פה זה בשיפוצים, וכל כל התקרה המקומרת מלא ציורים תלכים. זה אותו סגנון, אותו ציור שראינו במנזר המצויר, זה אותו דבר, אילה. נכון, מאוד דומה. משה, 1795. אתה לא צריך כבר. המון בתים מיוחדים, זה לא נמצא. לעומת זה ראינו 10 בתי כנסת.